וחלב נשפך, לא צריך לפקוט. אפשר להכין מהקרטון עציץ משמח. אז מה צריך? קרטון חלב או מיץ ריק שטוף ומיובש היטב, סכין יפנית או מספריים, דבק פלסטי, מים, מכחול עם ריחת דבק ומים, נייר עטיפה מיוחד שמדפיסים מתוך פינת היצירה של אתר חלון ירוק לצעירים. אז עכשיו שיש לנו כבר הכל, בואו נתחיל. אם אתם בוחרים להשתמש בנייר העטיפה לצביעה, קודם כל צובעים ומקשטים יפה יפה. אפשר גם להדפיס נייר עם דוגמה צבועה ומוכנה. מורחים בנדיבות דבק על קרטון החלב. עכשיו מקמטים את נייר העטיפה בהתאם לדוגמת קליפת העץ. עוטפים ומדביקים את הנייר על גבי קרטון החלב, מקפידים ליצור קמטים ובליטות שיראו כמו קליפת העץ האמיתית. אפשר לעזר במכחול מורטב במים כדי לרכך את הנייר ולעצב אותו. ממתינים שיתייבש. מורחים שכבה נדיבה של דבק פלסטי מעל הנייר המודבק, זה יגן על העציץ מרטיבות ויעניק לו ציפוי מבריק ויפה. ועכשיו שוב ממתינים שיתייבש. מנקבים שניים או שלושה חורי ניקוז בתחתית הקרטון. חותכים באמצעות סכין יפנית או מספריים את עוטפי הנייר, יחד עם החלק העליון של קרטון החלב, בצורה ובגובה שרוצים. אפשר ליצור עציץ גבוה או נמוך, בעל שוליים ישרים או משוננים. ממלאים את העציץ באדמה ושותלים בו שתיל ירוק ויפה. אפשר לכתוב את שם הצמח ששתלנו או את שם האומן על התווית באמצעות טוש עמיד במים. גם ממחזרים קרטוני חלב וגם נהנים מעציץ בדוגמת עץ. עץ ציץ לתפארת.